21 קרבלו ברנדאו, 18 גיבל דבידו, 23 גיא חדידה, 20 דור חוגי, 9 פאי פריבו. שמע, מעונת האליפות... רגע, רגע, אבדה! אבדה עם הכדור, אבדה! לא משקוף! אבל זה שער עצמי! זה שער עצמי! הכדור פוגע שם בגבו של סגי מלול! מכבי פתח תקווה אחת! נוף הגליל אפס! ביתה אדירה של ליאל אבדה! אחת אפס, מכבי פתח תקווה! שוקול. ואיזו הזדמנות, אבידור, לא מספיק מרוכז, מוריד את הכדור לאחור, אליה ניסיון, אחת אחת! אחת אחת! נוף הגליל חוזרת לעניינים! סרסור, זה יכול להיות מעניין, חדידה, מעביר את הכדור לאבדה, אבדה, מעל השער, איזו הזדמנות, איזו הזדמנות לליאל אבדה. אבדה, עם ההזדמנות עכשיו של מכבי פתח תקווה, קוסט טו קוסט בדקות האחרונות, הכדור הולך ימינה, בוא נראה את הניסיון של מכבי פתח תקווה, חדידה עם הכדור, עדיין חדידה עם הביטה, והנה שריקת הסיום, אחת אחת בין מכבי פתח תקווה לנוף הגליל, תיקו חמישי העונה של מכבי פתח תקווה, שומרת כמובן על המקום הראשון, אבל בשבועות האחרונים המכונה של גיא לוזון מעט חורקת.